לראשונה מאז פרוץ מלחמת האזרחים הסורית ב-2011, הודיע צבא אסד באופן רשמי כי הושגה שליטה מלאה בעיר דמשק. הארגון הסורי לזכויות אדם דיווח השבוע כי הושגה שליטה בדמשק לאחר שמעוז דאעש האחרון פונה מהעיר. בהודעה של הפיקוד העליון של צבא סוריה נמסר כי בזכות יחידות הצבא ובעלי הברית המסייעים הצליחו להשלים את שחרור אזור דמשק במלואו מידי הטרוריסטים. עוד נאמר כי בפעולות אלו חוסל מספר גדול של לוחמי דאעש. الاخر فتره كان الحصار ضيق كثير على المسلحين صار دائره قليله جدا على المسلحين فصار القتال قريب جدا يعني صار يعتبر راح يوصل لمرحله انه قتال بالسلاح الابيض. כלי התקשורת הערביים דיווחו השבוע כי הושג הסכם בין צבא סוריה ללוחמי דאעש שהתבצרו דרומית לבירה. הצבא הסורי הכחיש את קיומו של ההסכם, אבל הודיע כי הושגה הפסקת אש בכדי לאפשר לנשים, ילדים וקשישים להתפנות מאזור הלחימה. إن القيادة العامة للجيش والقوات المسلحة إذ تعلن اليوم أن دمشق وما حولها وريفها وبلداته هي مناطق آمنة بالكامل وعصيه على الارهاب ورعاته. המעורבות הרוסית והגיבוי האיראני ללחימה הם שאיתו את הקף לטובתו של הנשיא בשאר אל-אסד. אסד ופוטין נפגשו בשבוע שעבר, דבר שהוביל לדרישה רוסית לנסיגת כל הכוחות הזרים מסוריה, כולל אלו של איראן. значительными победами и успехом сирийской армии по борьбе с терроризмом с началом более активной части, с началом политического процесса в его более активной фазе, иностранные вооруженные силы будут выводиться с территории Сирийской Арабской Республики. למרות ההצלחה המשמעותית בשחרור דמשק, אין תמימות דעים בכל הנוגע לעתידה של סוריה, ונראה כי הפאזל הסורי עוד רחוק מלהיות שלם.